שמעתי שהצבא עשה תרגיל על תרחיש קיצון שבו מתנחלים חטפו ערבי ולקחו אותו לאיזה גבעה. למה זה קיצון? כי זה אף פעם לא היה. ולמה זה מוזר? כי כשאדם עושה תרחישים קיצוניים על דברים שלא היו, את הדברים האמיתיים הוא לא עושה. הוא שבוי באיזה קונספציה. איזה תרגיל הייתם אצלו לעשות? איזה תרגיל חיוני לעשות? איזה תרגיל יכול להציל חיים ממש? אני אגיד לכם תרגיל. מה קורה אם חלילה מחבלים חוצים את גבול הצפון ונכנסים ליישובים וטובחים ועונסים ורוצחים ועושים את כל התואבות שהיה בשמחת תורה. נותנים פקודה לחיל האוויר להמריא, או אפילו בלי פקודה, הוא צריך להמריא מטבעו, זה מה שצריך, שזה הוא נועד, שזה השקיעו בו מיליארדים. והוא לא ממריא. ורק אחוזון קטן מחיל האוויר ממריא. ואם כל חיל האוויר ימריא ויעשה את מה שצריך לעשות, אז האירוע הזה יגמר בזמן מאוד קצר. מה קורה כאשר חיל האוויר לא עושה את העבודה שלו? מה קורה? איך צה"ל מתמודד עם הבעיה הזאת? זה לא פשוט. זה ממש לא פשוט. זה התמודד עם מוקדי כוח במדינה. אבל כשלא מתמודדים עם הבעיה האמיתית, שלצערנו קרתה, מתמודדים עם שטויות, עם אבלים, עם דברים שלא קרו ולא יקרו. אני מציע לצבא להתמודד עם הבעיות האמיתיות שלו, ואז נציל הרבה מאוד חיים.